שלום, שמי דוקטור מני אלקלעי ואני רופא נשים עם תת התמחות באורוגינקולוגיה. אורוגינקולוגיה הוא התחום ברפואת נשים העוסק בבעיות רצפת האגן. ברצוני לדבר איתכם היום על שתי בעיות עיקריות שאיתן אנחנו מתמודדים כאורוגינקולוגים. הבעיה הראשונה היא דליפת השתן הלא רצונית בנשים. בעיה זו מתחילה למעשה מיד לאחר הלידה הראשונה כבר, ומתמידה בחלק מהנשים, והיא הולכת ונעשית שכיחה יותר עם השנים בנשים, ככל שמתבגרות עם הגיל. הפתרון הרפואי כמובן תלוי באבחון, ולצורך כך צריך לעבור בירור אורוגינקולוגי מלא, כאשר הפתרונות מתחלקים לטיפולים פיזיותרפיים, טיפולים תרופתיים וטיפולים כירורגיים. הטיפול הניתוחי השכיח ביותר הוא ניתוח של מתלה, שבמהלך הניתוח אנחנו משתילים סרט מתחת לשופחה בגישה נרתיקית. הניתוח הזה למעשה לא משאיר צלקות כלל, וההתאוששות ממנו היא תוך ימים ספורים, כך שהאישה חוזרת למעגל החיים הנורמלי תוך ימים ספורים. היעילות של הניתוח היא גבוהה למעלה מ-90%, אך היא מתאימה לתת קבוצה מסוימת של דליפות שתן, והיא דליפת השתן במאמץ. בנוסף לדליפת שתן, הבעיה העיקרית הנוספת שהתחום מתעסק איתה היא צניחת אברי האגן. וכאן הבעיה יכולה לנבוע מצניחה של הרחם, צניחה של השלפוחית, או הידלדלות של קירות הנרתיק. הבעיה הולכת ונעשית שכיחה יותר עם העלייה בגיל הנשים, כאשר גם כאן הפתרונות הם מגוונים ומתחלקים לפתרונות שמרניים או פתרונות כירורגיים. הטיפולים השמרניים מתבססים בעצם על מתקן נרתיקי היושב בנרתיק ומותאם על ידי האורוגינקולוג. המתקן הזה יכול להיות בצורות שונות ובגדלים שונים, וצריך להחליף אותו מדי מספר שבועות. חלק מהנשים אף מצליחות להתמודד ועם ההחלפה בעצמן, כך שהן יכולות להכניס ולהוציא את המתקן הזה מתי שהן רוצות. הטיפול הכירורגי הוא מגוון בתחום הזה, בתחום של צניחות, וכולל גישות וגינליות או גישות נרתיקיות, ניתוחים שנעשים דרך הבטן, או ניתוחים שנעשים בלפרוסקופיה או אפילו ברובוט כיום. הניתוחים הווגינליים הם השכיחים ביותר ומתאימים מאוד לגילאים המבוגרים, כיוון שהניתוחים האלה נעשים בהרדמה אזורית או הרדמה כללית, וההתאוששות מהם היא קלה ומהירה. התחום הזה עבר שינוי רב ב10 שנים האחרונות, כאשר התחלנו להשתמש ברשתות המושתלות דרך הנרתיק. הרשתות האלה מושמות מתחת לאיבר הצנוח באופן עמוק בתוך האגן, ובכך נמנית חזרה של הבעיה עם השנים. הניתוח הזה מחייב מיומנות כירורגית גבוהה, וטומן בחובו בעיות נוספות, שכמובן צריך להתייעץ איתם עם הכירורג המבצע טרם הניתוח. בכל מקרה הניתוחים האלה הם מוצלחים יותר מהניתוחים הקודמים ונותנים פתרון טוב יותר. אלו היו בעצם שתי בעיות ייחודיות לבעיות האלה של רצפת האגן. כמובן אנחנו מטפלים בבעיות נוספות, וכאשר הן עולות אתן מוזמנות כמובן לפנות לאורוגינקולוג שעוסק בתחום זה על מנת לפתור אותם. תודה.